מכללת ספיר קורא להשמדתה של מדינת ישראל. כתבתנו לענייני חינוך, אפרת פינקל, האם הנהלת המכללה מתכוונת לפעול נגד הסטודנט ואולי אפילו להרחיקו מהמוסד? ערב טוב מגי ויונתן. נכון, סימן אלתי הוא בדואי, תושב רהט, שמתמודד כעת בבחירות לוועד המנהל באגודת הסטודנטים במכללת ספיר מטעם רשימת בשבילנו. במספר רב של פרסומים התברר כי סלימן תומך בהשמדתה של מדינת ישראל. הוא אפילו שיתף תכנים ברשת שמצביעים על תמיכה בפגיעה בחפים מפשע. בין היתר, כפי שנוכל לראות על המסך ברקע, הוא שיתף תמונה בה יהודיה נזרקת לעבר התהום לאחר שכתבה שישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. בנוסף, הוא כתב פוסט שמייחל להשמדתה של מדינת ישראל בידי שכנותיה, מדינות ערב. רכז הפעילים הארצי של תנועת אם תרצו, שי רוזנגרטן, פנה להנהלת המכללה ודרש את הסרת מועמדותו של הסטודנט המסית הזה. הוא אמר, לא סביר שסטודנט בעל דעות שכאלו יוכל להתמודד לתפקיד כלשהו באגודת הסטודנטים המכובדת של מכללת ספיר, אשר אנו בטוחים כי היא מתנגדת בתוקף להסתה וקריאה לאלימות ודוגלת בערכי הציונות ואהבת המדינה. לאור כל האמור, נבקשכם לפעול בכל האמצעים העומדים לרשותכם על מנת לפסול את מועמדותו של סלימן אלתאי לאלתר. פנינו גם אנחנו בערוץ 14 למכללה האקדמית ספיר עם הפרטים והצגנו להם את העובדות הללו, אבל כפי שזה נראה בשלב זה, המכללה לא מתכוונת להסיר את המועמדות שלו מן הרשימה. זוהי תגובתם. דברי המועמד המוצגים אינם עומדים בקנה אחד עם ערכי המכללה האקדמית ספיר ואינם מייצגים את עמדתנו. הבחירות לאגודת הסטודנטים מתנהלות בהליך דמוקרטי בהתאם לתקנון מוגדר וברור. על מנת להבטיח תהליך תקין פועלת בספיר ועדת בחירות אשר בראשה עומד דיקן הסטודנטים ויועץ משפטי. הם גם מציינים לנו, היום התקבלה תלונה מטעם אם תרצו בנושא והיא נמצאת בטיפול ועדת הבחירות, נוכל להתייחס עם קבלת ההחלטה. ממש עכשיו, מגי ויונתן, לפני שידור האייטם קיבלנו את תגובתו של עורך הדין של סלימן. הוא אומר, הפרסומים אכן פורסמו על ידי, אחד מהם פורסם כשהייתי בן 13, והם אינם משקפים את הדברים שאני מאמין בהם. אני מאמין בדו קיום, בשוויון לכל אזרחי ישראל, היהודים והערבים, ואני אוהב את כולם ללא הבדל דת, גזע ומין. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה, נבחן איך הוא מתפתח ונעדכן כאן באם יהיו התפתחויות. אפרת, תודה רבה.